היי כולם, טוב, אז זה הסרטון השני שלי, תודה רבה שצפיתם בסרטון הראשון. אז כמו שאמרתי בסרטון הראשון, השם הוא פינקי, כן, זה השם של הבלוג וככה קוראים לי, כן, בא לי קראו לי פינקי. אז זה היום השני, והסרטון השני של המצלמה. בסרטון הראשון דווקא היה סבבה, אז כנראה שזו מצלמה ממש טובה, ייי לבעלי החמוד. אז כמו שרציתי להגיד זה שהגל חום נשבר, יש פחות חם בירושלים. אז זה ממש ממש נחמד, יש קצת רוח, וממש ממש סבבה. אז הדבר הראשון שרציתי להגיד זה, אני ממש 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 אוהבת כלבים, ורציתי לשתף סרטון שאני ממש ממש אוהבת, אז הלינק שלו יהיה עכשיו למטה, ואתם תוכלו לצפות בו, ותנו לייק, וגם לסרטון וגם לי, ולסרטונים הבאים, אז עוד כמה ימים אני אעשה בטח סרטון נוסף, אז בינתיים ביי ביי!